120 שנה קודם, בזין באדר. אבל הפירוש שיש בזוהר, והוא הפירוש שמופיע בכל ספרי הפנימיות, זה שהוא נולד מחדש ביום שבו הוא נפטר. כי דכתיב, הנך שוכב עם אבותיך וקם, זאת אומרת, מבחינה פיזית, האדם נפטר, אבל הכוח של משה רבנו, התורה של משה רבנו, האור של משה רבנו, האמירה של משה רבנו, לא מתה. זה חי, זה פועם, זה כל הזמן שאנחנו לומדים ספצותיו דבבות בקבר. ועל זה יש כמה דברים שבדרך כלל נוהגים לומר, על פחות שני אנשים. נאמר עליהם שהוא בחינת משה רבנו. אחד זה רבי שמעון בר יוחאי. ואם אתם מסופקים בשאלה, אתם מוזמנים ללכת לציון הרשב"י ולראות מה קורה שם עכשיו. יום שבעה באדר, יש שם כמו ל"ג בעומר. מכל הארץ מגיעים, עושים שם תפילה גדולה. אגב, מי שהראשון שפתח את ההילולה הזאת של משה רבנו ברשב"י, מי היה? יודעים? הרב נריה. הרב נריה הוא זה שהתחיל את העניין שם בשבעה באדר, ולאט לאט הצטרפו רבים, ולמה זה נקלט? כי זה משהו אמיתי. כן, כתוב בזוהר, מביא את זה, בן איש חי מביא את זה בספרו, בתיקון של ל"ג בעומר. הוא אומר שכתוב דבר פלא, מביא את זה בשם הארי. זאת אומרת, כתוב בשם הארי שרשב"י אומר על משה רבנו נאמר שמשה לא ידע כי קרן אור פניו. על משה רבנו אמר כי הוא לא ידע, משה רבנו לא ידע כי קרן אור פניו. ורבי שמעון כתוב עליו שהוא יודע שקרן אור פניו. אכן קראו לספר של רבי שמעון בשם זוהר. למה זוהר? כי הוא היה, כי רבי שמעון בעצמו היה זוהר. זאת אומרת, רבי שמעון בעצמו היה כל הזמן קורן אור פניו. היה לו אור גדול. מי שקורא את התיאור של הפטירה של רבי שמעון, רואה שרבי שמעון כל הזמן היה באור גדול, מאיר פניו. כל הזמן פניו היו מאירות, וגם התורה שלו נקראת על שמו שהוא היה מאיר. אז מה אנחנו רוצים לומר? שמשה רבנו, שרבי שמעון היה יותר ממשה רבנו? אז אומר הארי, לא שרבי שמעון היה יותר ממשה רבנו. רבי שמעון זה המשך של משה רבנו. משה רבנו ממשיך. בכל דור ודור יש משה רבנו. יש אחד שממשיך את תפקידו של משה רבנו. משה יש לו תפקיד לקחת את עם ישראל ממצרים, ואז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. איזה שירה הם שרו להשם? הם שרו השם ימלוך לעולם ועד. הם שרו להיכנס לארץ ישראל. הם שרו להקים את בית המקדש. נחית בחסדך, עמזו גאלת, נעלת בעוזך, אל נווה קודשך. מקדש השם כוננו ידיך, השם ימלוך עולם ועד. זאת אומרת, משה רבנו נמצא בדור של יציאת מצרים, אבל באמת עיניו נשואות עד בירושלים, עד בית המקדש, עד היום שבו השם ימלוך מסוף עולם ועד סופו. השם ימלוך עולם ועד. זאת אומרת, הנשמה שלו היא נשמה שמסוגלת לראות מקצה לקצה. גם ביום שנפטר משה רבנו, כתוב שמשה רבנו עולה על הר נבו, וראש הפסגה, והוא רואה את כל הארץ, גלעד, עדן, עד הים האחרון. חכמנו אמרו, אל תקרי הים האחרון, אלא היום האחרון.
זאת אומרת, הוא כבר רואה את כל התהליך של חיי עם ישראל עד היום האחרון. למה זה כל כך חשוב? מה זה משמעותי? זה משמעותי מכיוון שמשה רבנו באמת יש לו שליחות מתחילת ההיסטוריה ועד סופה. אלא מה? שבן אדם חייב 120 שנה. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר, הנשמה שלך תבוא פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והיא תהיה הנשמה שתדריך ותוביל ותכוון את עם ישראל במיוחד בעיתות המעבר. תזכרו את המשפט הזה, ומכאן תבינו למה על רבי שמעון אנחנו אומרים שהוא המשך נשמתו של רבי שמעון, של הארי, מה שהארי זה אומר. רבי שמעון זה דוגמה. באיזה דור רבי שמעון היה? רבי שמעון היה בדור מעבר. מה פירוש דור מעבר? דור של בין חורבן הבית השני לבין הגלות. מה היה תפקידו של רבי שמעון בתקופה המבהילה הזאת? תקופה נוראה. בתקופה הזאת עם ישראל יכול חלילה להתפרק לגמרי. עלול לעבד. עלול עם ישראל לגמרי לעבד. מה עושה רבי שמעון בר יוחאי? עומד רבי שמעון בר יוחאי ועושה מאמץ עולמי שעם ישראל חלילה לא יובד. ואני רוצה להסביר מעט. כתוב בזוהר שרבי שמעון הוא כמו נוח בטבע. כן? לכן כתוב צוהר תעשה לטבע, והתורה של רבי שמעון נקראת זוהר. מה הרעיון? כשבא מבול העולם, אז מה קורה? כל העולם נחרב, נכון? מה התפקיד של נוח בטבע? נוח בטבע הוא שומר, נגיד, גרעין אחד מעץ זית, וגרעין אחד מעץ תאנה, וכבש וכבשה שבעה שבעה, ואריה ולוויה, ונמר ונמרה, ונחש ונחשית, וכן על זה הדרך. אחד, שניים, שניים מהטמאים, שבעה שבעה מהתיאורים, נכון? ועובר שנה של מבול, ואחרי פעם של מבול, הם יוצאים, אין כלום. ויחל נוח, ואיתה, הוא מתחיל איתו. את כל מה שיש שם בטבע, הוא נוטע. אתה נוטע גרעין אחד של חיטה, ובעוד כך וכך שנים, כל העולם יהיה מלא. שתיל אחד של עגבנייה, כל העולם יהיה מלא. משחרר זוג אחד של נמרים, אל תדאג. זוג אחד של עריות, הכל יהיה בסדר, פילים, וככה העולם חוזר לחיים. אז העולם, באופן פרטי, פלוני ואלמוני נמחו. אבל החיות בעולם, מתה? לא. זה התפקיד של נוח, ברור? זה התפקיד של רשב"י. עם ישראל הוא עם שהיה בו נבואה. וקדושה עילאית. והדבקות בהשם. ואור לגויים. ועם תתחה עליון. כל המעלות. יש מעלות עצומות לעם ישראל. זכו למדרגות שאין כדוגמתן. ירד עם ישראל ונחרב לו בית המקדש. פסקה הנבואה מעם ישראל. פסקה הדבקות בהשם. עלול עם ישראל בגלות להיאבד לגמרי. תתבוננו רק בנושא הזה. אם עם ישראל היה הולך בדרך הטבע, אין לו שום סיכוי לשרוד. למה אין שום סיכוי לשרוד? אתם יודעים מה עם ישראל עבר מאז חורבן בית שני ועד ימינו? מה עבר עליו? הרי זה טירוף. הרומאים לא היה בעולם עם אכזרי כמותם. לא היה. יש תיאורים שמתארים, מתאר יוסף ומתתיהו, איך הם הרומאים שהם כבשו פה את הגליל. לא היה עץ אחד פה בגליל שלא היה עליו יהודי צלוב,
צלוב, אתם יודעים, זה הכי אכזר שיש. כשהם היו בטבריה, כן? הם שחטו את תושבי טבריה, אחרי שהם הבטיחו להם, שלא יעשו להם כלום. כל הכנרת הייתה אדומה מדם. עד מלא. כשהם היו אחר כך בעמק בית נטופה, הם טבחו שם מיליונים. שהיו בירושלים, הם טבחו בלי סוף, לא היה עץ בירושלים בלי יהודי צלוב. ככה, כל מקום שהם עברו, הם ברצחנות נוראה. את השאר שנשארו חיים, לקחו אותם שבועים. לקרקסים שיטרפו אותם בעלי חיים לכל תשועות ההמון. לענות אותם, כמו שאנחנו מכירים את הסיפורים בגמרא, רבי חנה בן דוסה, עם ספוגים של, של ספוגים של צמר, ורבי עקיבא שחתכו אותו במקולין, ורבי חי... שסרקו את בשרו בסרקות של ברזל. אנחנו יודעים, מכירים מהגמרא, נשמע מזעזע, אבל כך הם היו עם הכי אכזר, הכי רצחן, הכי מתואב. מה הסיכוי של עם ישראל להישאר אחרי שהם שולטים בעולם מאות שנים? מה הסיכוי? מה הסיכוי? עברנו אותם, הגיעו הנוצרים. הנוצרים היו, הנוצרים לאורך הדורות היו אכזריים. אנחנו זוכרים מתקופת אינקוויזיציה, מלפני 500 שנה, אבל לפני כן מה היו? כולם צדיקים יראי השם. מה, היה גירוש אנגליה, גירוש ספרד, גירוש פורטוגל, גירוש מכל מקום. בכל מקום שהיהודים היו רדפו אותם עד קלה. ובמדינות ערב, כותב אור החיים הקדוש, הרדיפות היו פי אלף יותר קשות. פי אלף יותר, כך הוא כותב. יותר קשה ממה שהיה באירופה. רק מה, לא מתועד כמו שהיה באירופה. איך שרדנו? אומר הזוהר, זה מבול. ובמבול הזה, אם יש לך אחד נוח, אז ניצלים. אם אין לך אחד נוח, לא ניצלים. אז משה רבנו זה כמו נוח. ולכן הם ניצלים מגלות מצרים. ורבי שמעון זה כמו נוח. ולכן בזכותו ניצלים מגלות אדום. והאריזל זה אותו נשמה. נשמות של צדיקים שהם מצליחים להחזיק את האף של עם ישראל מעל המים. שלא יטבעו בעיתות מצוקה כל כך נוראות. לכן מה השם של משה רבנו? משה. מה זה משה? משה אותם מהמים. קראו לו, הרי לכאורה, מי קרא לו משה? בת יד, בת פרעה, נכון? אז מה היא צריכה לקרוא לו? נמשה. לא משה, נכון? היא משתה אותו. היא צריכה לקרוא לו? אני משיתי אותו. נמשה. מה היא קוראה לו? משה. למה? כי הוא... יפה. הוא מושיע. הוא מושה את ישראל. והוא מוציא אותה מתוך המקום שעלולים לטבוע בו, מתוך המבול הנורא. זה... תפקידם של צדיקים, כן? שהם מצליחים למשות את עם ישראל מתוך המציאות שבה הם שוקעים וטובעים בבוס, בתית היוון. זה המציאות שלהם. ולכן יש בכל דור צדיקים כאלה שהם מושים את ישראל. הנה רבי שמעון. לא לחינם, הרומאים כל כך התאמצו לתפוס אותו ולמצוא אותו חי. אומרים, אם יש לך אחד כזה, כל המאמצים שלנו הולכים לריק. כמו שאתם יודעים, הרומאים, היה להם מאמץ מיוחד למחות את שמנו ואת זרנו. אנחנו מכירים את סיפורו של המן. מכירים את הסיפור של היטלר. אבל כמו שכולנו יודעים, היטלר אמר פעם, המשימה שלי למחות את היהדות ולמחות את היהודים. למחוק את התרבות שלהם
ולכן הוא השקיע מאמצים למחוק את עם ישראל יותר ממה שהשקיע מאמצים לכבוש את רוסיה. גם בשעות שהיה צריך להחליט איפה הוא שולח את המסעיות שלו, אמר להשמין את היהודים ולא לתת לצבא שנלחם ברוסיה. היה יותר חשוב לו מהכל. הוא אמר, אם אני אנצח וישאר יהודי אחד חי בעולם, הפסדתי. ואם הרגתי את כל היהודים ואני נהרגתי, ניצחתי. זה היה לו עניין, לשטוף אותנו, וכמו היטלר, היו הרבה. איך ניצלנו? איך ניצלנו? אז כתוב על מרדכי היהודי, שכשמרדכי היה מתפלל, אז כתוב שאחרי שכל הילדים התפללו, והתערו אבות העולם, אמות העולם, בא משה רבנו ואמר, אם יש צדיק אחד למטה שמתפלל, הוא למטה, אנחנו למעלה, ננצל מהמן. אמרו לו, יש את מרדכי היהודי. אמר, אם יש את מרדכי היהודי, הוא למטה, אנחנו למעלה, בלילה הוא נלבד שנת המלך. זאת אומרת, יש לנו את המציאות הזאת שבה בכל דור יש לנו משה מושיע. בכל דור יש משה, שהוא במסירות נפש, משה את ישראל. משה אותם ומוציא אותם ומושיע אותם, ובזכותו הם אחרי המבול, יש לך אפשרות להחזיר את העולם לחיים. הדבר הזה ברור? אם ברור, נעשה שהכל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כל דור זה משה משודרג. מה פירוש משה משודרג? זה אותו משה, אבל מותאם לדור שלו. אם אמרנו שבדור של, יציאת מצרים, משה לא ידע כיכרון אור פניו, בדור של, רשב"י, משה כן ידע, כן כיכרון אור פניו. זאת אומרת, זה אותו משה, אבל במדרגה אחרת. כתוב גם על המשיח, עליו נאמר, מה שהיה הוא. ראשי תיבות משה, פירוש, שהמשיח זה גם נשמת משה. למה זה גם נשמת משה? כי הוא גם כן משה את ישראל. כן. מה? למה עשו במערת המכפלה? אני פעם שמעתי איזה מדרש שאומר שנשמת משה רבנו הייתה שם. נשמת משה, כל אחד יודע שהוא לא נודע מקומו. למה לא נודע מקומו? זו התשובה היא מה שאמרתי לכם עכשיו. מה זאת אומרת לא נודע מקומו? הוא נמצא בכל מקום, לכן הוא נודע מקומו. אתה לא יכול להגיד, הוא רק בדור ההוא, הוא רק בדור הזה, הוא רק בדור ההוא, הוא, הוא כל הזמן נמצא. לא, כל הזמן נמצא, אז לכן לא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. איש לדעת, מה זה קבור? לא נק... זה, איך נמצא אותו? זה גם רמוז אגב, בדבר יותר מופלא. ידוע, כתוב, שעל משה ותחסרו מעט מאלוקים, מה הכוונה? שחמישים שערי בינה נבראו בעולם, 49 נמסרו למשה, ואחד לא זכה, תחסרו מעט אלוקים, אף על פי כן נאמר עליו שנקבר בער נבו. למה מער נבו? מה זה נבו? נבו זה נון בו. זאת אומרת, שער החמישים נמצא בתוכו. אבל אמרת, תחסרו, לא הגיע אליו. כתוב שמה הם מפרשים? שמעצמו הוא לא יכול להגיע, כי זו מדרגה מאוד גבוהה, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לו אותו בהר נבו. כאילו בשעת פטירתו,
הוא כבר יכול לתת לו את המדרגה המיוחדת הזאת. מה הכוונה? מה? הוא הפך לקבי יכול הקדוש ברוך הוא? הוא לא אבל הוא... כתוב, כי לא יראני האדם וחי. כשהוא חי, יש מחיצות שמונעות ממנו להסתכל יותר גבוה ממקום שבו הוא נמצא. אבל כשהוא נפטר, אז כבר אין את ההגבלה של כי לא יראני האדם וחי. לא שמשה ראה את הקדוש ברוך הוא. אבל ההשגה הרוחנית של משה רבנו והקדוש ברוך הוא הייתה יותר גבוהה. לכן כתוב שאדם, משעת פטירתו, יש לו השגות הרבה יותר גבוהות מכל ימי חייו. איפה זה רמוז? רמוז זה שמשון. כתוב את השמשון, שרבים המתים שהמית במותו, יותר ממה שהמית בחייו. איך זה יכול להיות? אני רוצה לומר לך שכל מה שאדם עושה בחיים שלו, בשעת פטירתו, עושה כפל. לכן כתוב, על זאת יתפלל כל החסיד אליך לעת מצו. הגמרא אומרת, מה זה לעת מצו? אז יש בגמרא כמה פירושים. פירוש אחד, על החתונה, שזה נקודה מאוד משמעותית בחיים שלו. בזכותה, כל החיים שלו קופצים, מדרגה. פירוש שני, לעת מצו זו מיטה. זאת אומרת, כל החיים אדם מתפלל לרגע המיטה, על רגע אחד אדם מתפלל כל החיים שלו? בטח, אם אתה אומר שברגע החיים שלו הוא זוכה להשגות כמו כל החיים, כמו שמשון, כמו כל החיים, כן? אז תחשבו, שעת פטירתו של משה, זה כמו כל החיים שלו. כמו הכל יחד. ואם זה כמו הכל יחד, הוא זוכה למדרגה מיוחדת של נון בו. זאת מדרגת החמישים, נון בו, כן? לכן המדרגה המיוחדת הזאת. עוד דבר שצריך לזכור אותו וחשוב, אנחנו מדברים בדרך כלל, כן? היום ידוע מי נשמת משה מהצדיקים? אתה רוצה להסתבך עכשיו? תגיד לי. אתה תגיד הרבי הזה, יגיד לך חסידים, זה הרבי שלי, זה אומר לך הרבי שלי, כל אחד יגיד... כל אחד יגיד הרבי שלי, זה נשמת משה. ברור שבכל אחד ואחד יש ניצוץ, כל תלמיד חכם, יש ניצוץ ממשה רבנו. וככל שהתלמיד חכם הוא יותר במדרגה של מסירות נפש של עם ישראל, כמו משה, יותר מאיר בו נשמת משה. יותר כאשר אדם עוסק בגאולתם של ישראל, בהחזרתם בתשובה, בהוצאתם מממתת שערי טומאה, בללמד אתם תורה, בהארת פנים. כשאדם אוחז במדרגות של משה רבנו, אז הוא זוכה שנשמת משה יותר מהירה בו. וזה אדם צריך תמיד להשתדל להיות במדרגה גם גבורה כמו משה. כן, גם הכל, כל מה שאנחנו מכירים משה רבנו. כשאדם זוכה לקחת את כל המדרגות האלה, אז הוא זוכה שנשמת משה מהירה בתוכו. או מה הכוונה? ניצוץ כל אחד לפי מדרגתו. אבל זה כתוב שתמיד חכם נאמר עליו משה שפיר כאמרת. מה הפירוש משה שפיר כאמרת? שבכל אחד יש את הניצוץ הזה. אז גם אתם כל אחד יכול לומר לעצמו, גם בי יש משהו. וגם אני אלמד יותר כדי שזה יאיר יותר בתוכי, ואני אתנהג יותר בקדושה שזה יאיר יותר בתוכי, ואני יותר בהארת פנים שזה יותר יאיר בתוכי, ובגבורה יותר שזה יהיה יותר. זאת אומרת, זה לא דבר שצריך להמציא אותו יש מאין. זה דבר שנמצא בכל התפשטות אדם משה, בכל דרה ודרה. אז הנקודה הזאת היא נקודה שכדאי באמת להחזיק ולאחוז בה. למה אנשים הולכים לציון של רבי שמעון? כי הם רוצים שהאור הזה יאיר בתוכם. אתה אומר, אני אלך לצדיק שהוא דבק, יאיר בתוכו נשמת רבי שמעון, ואני אומר, הנה, יש אחד שזה יאיר בתוכו, והנשמה הזאת הרי לא פגה מן העולם ולא עוזבת את העולם, אז גם שיאיר בתוכי. זו המדרגה המיוחדת. אני, כן. כן. קרה לו פניו,
כן. וגם במשך הזמן היו צדיקים שידענו מי הם. כן. ידענו שזה היה מאוד ברור. כן. אז לפי מה שהרב אומר, מה שנראה, היום קשה מאוד להבין מי זה ומה זה, וזה הרבה יותר כללי ומתפרק של כולם. כן. אין איזשהו עניין שיהיה לנו קשר איתו? זאת אומרת, אצל רשב"י יבוא כל אחד לפני אדון, דה רשב"י. צריך לבוא לפני רשב"י. וגם למשה רבנו היה דברים קשים, באנו למשה. כל מיני צדיקים שהיו, היה ברור שאנחנו באים למשה. לפי מה שהיה אומר, היום אין דבר כזה. לא אמרתי אין. יש דבר כזה. יש. מה העבודה שלנו בזה? אני רק חושב ש... אני לא חושב שבדור של רבי שמעון, הרבה ידעו שרבי שמעון הוא המדרגה. תלמידיו הקרובים ידעו את זה. אבל לא יודע אם כלל ישראל ידע שזה המדרגה. שהוא הצדיק, אבל הוא באמת התפלל על הדור שלו. כתוב שיכול הוא לפתור את העולם, וכן על זה הדרך, מדרגות שיש בחינת צדיק יסוד עולם. בדורות שלנו, מן הסתם שיש צדיקים שהם מדרגת צדיק יסוד עולם, אבל אני לא יודע אם יש מישהו שיכול לזהות אותם, והניסיון לזהות אותם הוא נראה כמו ניסיון שגורר מחלוקת. אז מה? זה דבר ש... אז מה? בכל הדורות בין משה רבנו לרבי שמעון, מה היה? מי היה? בין רבי שמעון לארי, אתה יודע מי היה? לא יודע מי היה רב. גם בזמן הארי, אני לא בטוח. אני גם לא בטוח שבזמן הארי היה פשוט שהארי זה ניצות של רבי שמעון. זה חידוש הגדול, זה לכאורה יכול מאוד להיות שהצדיק יסוד עולם, שהוא רלוונטי אלינו, באמת, הוא לא קיים כביכול כרגע. לא, קיים זה בטוח. לא. מה בעיני ובעיני? בכל דרה ודרה. בכל דרה ודרה. מה מוטל עלינו? מוטל עלינו מבחינתנו, אני ללכת לזהות את הצדיק, זה נראה לי שזה מסובך מדי. לא, לא לזהות. אני אומר, אבל כן, בהחלט, אדם צריך לדעת מה הדמות של משה רבנו, כמו שהוא תוארת בתורה, ולהידבק במידות האלה, ובצדיקים שיש להם את התכונות האלה של משה רבנו. איך שאתה רואה את משה, מה שכתוב, ככה, בדיוק, כל הבחינות, כל הבחינות של תורה, של קדושה, של אהבת ישראל, של יציאה ממצרים, של תפילה לארץ ישראל, כל הבחינות של משה רבנו, של הגבורה, של המסירות נפש למעלה עם ישראל, של הלכת מול פרעה, כל התכונות של משה רבנו, של כן. הכל, בהרבה דברים כאן לחכם אותו. אבל הנה חינמי, זה גלות. בגלות אומר האריזל שהחלק המרכזי בגלות זה שתורה נעשית כשתי תורות. כשעם ישראל היה לפני יצא לגלות, יש לך תורה אחת, הלכה אחת, בית מדרש אחד, לא תורה כשתי תורות. משרבו תלמידים שלא שנו כל צורכם ולא שימשו כל צורכם, ונעשה תורה כשתי תורות, אז זה הבחייה. ואחד הדברים שיהיה בבית המקדש, שמשה רבנו יעשה, זה בית דין הגדול של ירושלים, שהוא מאחד את כל חכמי ישראל, והוא מצליח להוציא הלכה אחת ברורה לכל ישראל, כמו שכותב הרמב״ם, בלכות סנהדרין, שיש לך בית דין אחד בירושלים, וזה, אנחנו עדיין לא שם, אבל אנחנו כבר יכולים לראות איך אנחנו מתקרבים לשם. לראות בחוש שאנחנו במסלול, במסלול העולה למדרגה שבו יש בית מדרש אחד לכל כלל ישראל. יש עוד נקודה אחת שצריך לומר לכם שקשור לפטירת משה. זה דבר מאוד מעניין, אם אתם מסתכלים בספר דברים, אז יש בכל הפרשיות האחרונות של ספר דברים מופיע המילה היום. כן? ממתי? אז תשימו לב, אתם ניצבים, כתוב המילה היום, נכון? מה? נקרא לכם בשנת ניצבים. יש ניצבים, וילך, האזינו, זאת הברכה, מופיע שמה היום. שימו לב, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם,
ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, טפיכם, לא עברך היום בברית השם על כך ובעלתו, שאר אנוכי מצוות, למען הקים אותך היום לא לעם. אתם שומעים המילה היום, היום, למה היום? כי זה יום פטירתו של משה רבנו. עכשיו, מה קרה ביום פטירתו של משה רבנו? ביום פטירתו של משה רבנו, עם ישראל קיבל כוח מיוחד. איפה זה כתוב? מה שכתוב בסוף פרפת כי תבוא, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. אז מה היה באותו יום? מה זה? מה היה באותו יום? יום פטירת משה. אז איך זה יכול להיות שיום פטירת משה פתאום כולם מקבלים כזה כוח? משה נפטר, אז זה צריך לרדת. מה אמרתם? גדולים בדיוק. באותו יום שנפטר משה, הכוח של משה לאיפה הוא הולך? כלל ישראל. אז מה שהם לא ראו משך 40 שנה, באותו יום נפתחים להם העיניים. אז מתי אדם מקבל לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע? וזין באדם. זה היום שבו אדם מקבל ניצוץ מנשמת משה. כן. מה התחדש להם? עד אותו שעה הם לא ראו שהשם מוביל אותם. עד אותה שעה הם עומדים, הם רואים את הכל, והכל זה רץ להם תמונות מול העיניים, לא נכנס להם בלב. הם רואים את קריעת ים סוף, והם שואלים, יש השם בקרבנו עם עין? הם רואים את המים יורד, אומרים משה רבנו, למה הוצאת אותנו במצרים? מה זה למה הוצאת אתכם במצרים? יש פה בכלל שאלה למה הוצאת אתכם? ערב ודעתם כי השם הוציא אתכם ממצרים, לא אני הוצאת אתכם. הם כל הזמן חושבים שמי שמוציא אותם ממצרים זה משה. כך הם אומרים. 40 שנה זה מה שהם חושבים. ולכן הם פחדו ללכת לארץ ישראל. כי משה, לא ידענו מה היה לו. אחרי 40 שנה הם קולטים שהשם הוציא אותם ממצרים. במשל, אתה מכיר, יש מכשיר כזה של פלאפון, שמעת, ראית את זה פעם? מכשיר פלאפון, כן? אם יבוא אדם מלפני 100 שנה, ויראה אותך עם המכשיר הזה, הוא יראה שאתה מדבר עם המכשיר, נכון? אתה מדבר עם המכשיר, המכשיר עונה לך, הוא עונה לך לעניין, אתה יודע, ממש דו שיח, אתה ממש פיקח הצעצוע הזה, אה? יש לו חיים משל עצמו, אולי ניתן לו נשיקה, הוא מדבר כל כך יפה לעניין, תכבד אותו, נשים אותו על כיסא אולי. מה? יש פה את כל התורה? כן, נכבד אותו, הוא מדבר לעניין, תראה איזה דברים, איזה דברים חכמים הוא אומר, עצות טובות הוא מדבר וזה. אבל אתה, מה אתה אומר זה, מה זה המכשיר? אני לא מדבר עם המכשיר, אני מדבר עם הרב שלי. הרב שלי מדבר איתי דרך הפלאפון. הוא מדריך אותי, הוא נותן לי עצות, הוא מכוון אותי. אז האיש העיוור, רואה שאתה מדבר עם הטלפון. אז הוא אומר, הטלפון הוציא אותך ממצרים. הטלפון הוא חכם. אבל האיש החכם מבין שהפלאפון הוא כלי, והשם הוציא אותך ממצרים. השם מדבר איתך, ברור? הם רואים את משה מכה את הים, אז מי הוציא אותם ממצרים? משה! 40 שנה קולטים, לא, זה לא משה, זה השם! דרך משה! כן? זה נקלט להם בזין באדר. זין באדר נקלט להם, ובזין באדר כתוב שיש להם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע. הם קולטים את השם דרך המציאות. בסדר? כן. אז למה דווקא ביום מותו נכנסה? למה רק ביום מותו עשה הברית? וגם הוא אומר להם,
את השם האמרת היום, והשם האמירך היום, מה זה, מה קרה באותו יום שהשם האמיר אותם באותו יום? למה, מה גדל, מה קרה באותו יום שהשם להיות לו לעם? נקרא לכם את הפסוק. וזה הפסוק, את השם אמרת היום. סליחה. הנה. איפה? איזה עוד פעם? כפוו? יוזי, הנה. היום הזה, אדוני אלוהיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים האלה ושמרת ועשית בכל לבך ונפשך. את אדוני אמרת היום להיות לך לאלוהים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. ואדוני האמירך היום להיות לו לעם סגולה. כאשר דיבר לך ולשמור את כל מצוותיו, ולתתך עליון כל הוגם אשר עשה, לתהילה, לשם על תפארת, ולהיותך עם קדוש, לאדוני לך כאשר דיבר. זה קורה מתי? בזין באדר. מה יש באותו יום? שוב, באותו יום שמשה רבנו נפטר, באותו יום נשמת משה מהירה בכולם. איזה גדול היום הזה? יום עצום, נכון? זאת אומרת, אם אדם מכין את עצמו ביום הזה, ביום הזה מהירה בו הנשמה הזאת. כדאי. כדאי הוא היום הזה להכין את עצמנו, להיות עם סגולה, להיות עם שהשם אמיר אותו, להתיתך עליון לכל הגאים אשר עשה, להיות חם קדוש לאדוני עליך כאשר דיבר. זאת, אלה המדרגות שהעם ישראל קולט ביום הזה. בסדר? יהי רצון שנזכה שאורו של משה רבנו עליו השלום, ואורו של משיח, יאיר בתוכנו, ובאמת נזכה שכולנו נזכה להארת הפנים, והתקיים בנו, מה שהיה הוא, שנשמת משיח תתגלה בדורנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל.